המסר של דפני הופך ברור יותר. המבחן של פרופסור ויזלי זה היה לגמרי לא רגיל. ההזדמנות לקבל ציון גבוה בלי להתאמץ מפתה מאוד. אבל יושר הוא הדרך בה צריך לבחור, והיכולת לעמוד מול הפיתוי לרמות, זוהי התשובה הנכונה במבחן הזה. כל מה שצריך לעשות זה לחכות. הכוחות החזקים של בלום יעברו בקרוב אלינו. סיוט לילה נוראי. תחפושת המותאמת למוחו של הישן. הפגישה של ההורים עם המורים ממש מתקרבת. הזמן ממש אף כאן. יהיה נחמד לראות שוב את ההורים שלי יחד. יחד או לא, לפחות את תזכי לראות את ההורים שלך. לרוע המזל, הפגישות האלה לא מביאות מוזיקה ללב שלי. משהו לא בסדר כאן. כאילו שאימא טבע הוטרדה כאן מאוד. רגע אחד. אתן שמעתן את הרעש המוזר הזה? טקנה, את מדמיינת דברים. אני ממש עייפה. אני הולכת ישר למיטה, לא מעניין אותי רעשים ופגישות הורים. מה קרה? למה צרחת כל כך? אני לא יודעת. אני חלמתי משהו. סטלה, איזה מסכנה את. בטח היה לך ממש סיוט. את זוכרת על מה חלמת? לא, אני לא. אבל זה היה הרבה יותר מסתם סיוט לילה. זה היה כאילו מישהו מסתכל עליי. אני אמרתי את זה קודם. משהו מאוד מוזר באוויר כאן הלילה. נו טוב, אני לא מבינה על מה כל הרעש. לסטלה היה סיוט, אז מה? אני חוזרת עכשיו למיטה. בואו נחזור כולנו למיטה, בסדר? וסטלה, תצעקי, מצריכה משהו.
מה קורה כאן? מוזה? תעני לי! מוזה? איך את מרגישה? אני לא יודעת. אני מרגישה קצת ריקה. זה היה כנראה חלום ממש רציני. מה קורה כאן? אנחנו שמענו צרחה. או, שנת היופי שלי. אני התעוררתי פתאום ו... אז הבחנתי שמשהו ממש לא בסדר עם מוזה. היה לי חלום על אמא שלי. ואז החלום הפך לסיוט הכי גדול שחלמתי עליו אי פעם. מקום בלי מוזיקה. זה מוזר. גם לי היה חלום ממש נוראי. קודם סטלה, עכשיו אתן שתכן? מה קורה כאן הלילה, בנות? בנות, בואו נחשוב שוב על המצב, בסדר? מתרחשים יותר מדי דברים מוזרים. קודם טקלה שומעת קולות מוזרים, ואז לנו יש סיוטים. לבסוף העולם של מוזה, העולם בלי מוזיקה. שקט פיות. מירתה. מה הקשר של מירתה לכל זה? קיקו, לאן אתה הולך? מה קורה? אני חושבת שקיקו מרגישה את מה שאני מרגישה. קיקו מנסה להגיד לנו משהו. זה קשור למירתה, קיקו? חושבות בנות, מה היצור המסתורי הזה רוצה מאיתנו? אני לא יודעת, מה את חושבת? מירתה ראתה אותו נכנס לחדר שלכן ואז הוא פשוט הלך וגדל. הוא בפירוש כועס עלינו מאוד, ולכן הוא החליט לטפל בנו זו אחר זו. אפילו קיקו הרגיש במשהו. אנחנו באמת חייבות להיזהר. יש לי הרגשה שיש לזה קשר למגדל המעונן. זה כאילו היצור הזה מסוגל איכשהו להוציא החוצה את כל הפחדים הכי גדולים שלנו. נכון מאוד, אז כנראה שפלורה היא הבאה בתור. אני יודעת. כל זה גורם לי לחשוב על ההורים הביולוגיים שלי. אולי מוזה יכולה לעודד אתכן. אני לא מרגישה כל כך טוב עכשיו. אבל סטלה, לפחות את יודעת מי ההורים שלה. כן, בטח. אני יודעת מי ההורים שלי, אבל להם לא ממש אכפת ממני. המלך והמלכה של סולריה. והנסיכה סטלה, שגודלה על ידי זרים מוחלטים. היי, למה הפנים העצובות? אני כבר התגברתי על זה. הם שמים לב אליי רק כשאני מביאה תעודה גרועה הביתה מבית הספר. אז עכשיו אני צריכה לחלום על ההורים שלי? או, סטלה המסכנה. איפה פלורה? בחדר שלה, היא מנסה לשבור את הכישוב שהוטל על מירתה. מאז שהטריקס הפכו את מירתה לדלת, פלורה החליטה שזו השליחות שלה לשחרר אותה. היא מקווה למצוא שיקוי שיחזיר למירתה את הצורה האנושית שלה. אם מדברים על כישופים, מה קרה בכלל לנסיך שלך, בלום? אם את מתכוונת לברנדון, את צריכה לדעת שהוא סתם ידיד. מישהו שלא הצלחתי לראות כבר הרבה זמן. הרבה זמן. אין לי סולנות לחכות עד ללילה. ברגע שנעייף את שאר הפיות עם הסיוטים הנוראים האלה שלהן, יגיע תורה של בלום. ולה מצפה חוויה ממש לא נעימה. אוי,
אוי, לא, פלורה! קדימה, בואו נעקוב אחריו. לבד. הסיוטים של אתמול עיפו את כולנו. קדימה, בלום, תתעוררי כבר, תצאי מזה. איפה המפלצת הזאת? לאן הוא הלך? ירד למטה. קדימה, בואו נזוז. טוב, איפה הוא מתחבא? הגיע הזמן לעזור קצת למפלצת שלנו. אנחנו כולנו מותשות. אני לא יודעת, כפי שהדברים נראים, אתן, ווינקס, עדיין יכולות לנצח אותנו. שלך לא יכולות לעשות למענך דבר. את הסירה של הפחדים האישיים שלך. על מה כל המאומה הזאת? מה אתן עושות לבנות שלי? אה?
לי מה קרה כאן הלילה? אין לנו מושג, גברת פרגונדה, רק שהמפלצת המוזרה הזאת פתאום התחילה להתקיף אותנו. ואנחנו אפילו לא רוצות לחשוב על מה שהיה קורה לו לאט היית פתאום מופיעה כאן. או, קיקו, אני לא יודעת מה להגיד, חוץ מזה שאתה ארנב חמוד. יש לי הרגשה שגברת גריפין תדע מה קרה כאן, או לפחות אני מקווה. חבורה של מעצבנות. אנחנו עדיין לא סיימנו את הטיפול בהן. לפחות מזג האוויר די נחמד הלילה, לא? תשתקי כבר. ציפיתי לכן, בנות עלובות שכמוכן. מה אמרתי לכן? שקט! הודות לכן, אני ספקתי עכשיו את ההשפלה הכי גדולה שקיבלתי אי פעם. אני לעולם לא אסלח לכן על כך. ואתן לא תעשו את זה שוב. לא, גבירתי, לא נעשה את זה שוב. אני אמרתי שקט. אתן לא תעשו את זה שוב בגלל שאתן לא תניחו רגל כאן שוב. לא הלילה ולא לנצח. עכשיו תצאו מכאן מיד, בתקווה שזו הפעם האחרונה שאני רואה אתכן. קללות על כל אחת מהווינקס המעצבנות האלה. הן ישלמו ביוקר על זה. אני אנצח את כולן בסוף. בפרק הבא, במזרקה האדומה אפשר לראות את הכישורים של המומחים. בלום מצטרפת לברנדון שלה, אבל היא מוצאת אותו עם יפהפייה מסתורית לידו, דיאספו. מי היא? זוהי תגלית מאכזבת בנוגע לברנדון.